אוקיי, עכשיו מי זה? קוראים לו טומי. לא, איזה טומי? זה וולט. שכחת? זה וולט הטייס של המטוס. לא, טומי. בסדר, הלאה, מי זה? בן הטייס של המטוס. המפקד סטיל. טומי 2. טום 1. דודי. יושי. רוי. רוי. גיא. גולץ. מי זה? איך קוראים לו? ארגון. שחורי. חתול. חולי. תספר. גנב. גנב. גנדה. זוהר. הגנבת. הגנבת. איתן. הרעים. אין להם שמות? לא. פשוט הרעים. כולם שומרים עליו. הוא לקח לגולץ את הגלצן, אז יושי חטף לו. יוסי השוטר? כן, יוסי. אז רגע, אז אני רוצה להבין. הגנב, הוא גנב לגולש את הגלשן שלו, ומה העונש שלו? זה בא.